איזה כיף שהגיע הפרק הזה. אנחנו במלון הנורמן, הבית של 2 מהמסעדות הכי טובות בישראל, אלנה והדיינינגס. היום נבקר באלנה ונאכל את אחת המנות שלדעתי הן מנות הדגל של הקולינריה הישראלית בכלל. אחרי זה ננסה ללמוד להכין אותם. אני דניאל ריגבי, זאת מנת הדגל. כל פעם שאני באלנה, אני מתרגש מהרמה של השירות פה, מהרמה של הנראות, של האסתטיקה. אני מחפש את מנת הדגל של המקום, מנה שאת הכי ממליצה עליה. אני הכי ממליצה על המנה של הטורטליני חצילים, זאת מנה של פיסוני בצק שלג, עם חציל שרוף, קוטה פרמיז'ן, עם חמת אורגנו וזעתר מלמעלה. וואו, ריח חזק של זעתר שאני מאוד אוהב. מנה נראית נפלא, יש פה אספרגוס, יש פה עלי אורגנו, הטורטליני שלנו, רוטב וחמאה. בוא ניתם. ביס נדיר. זה נימוך בצורה בלתי רגילה. המילוי עדין, אבל עדיין הפה מלא בטעמים. זה משחק של נימוכות, אין פה איזשהו קראנץ' ואתה לא רוצה אותו, אתה רוצה לצלול לקריות האלה, לעצום עיניים ולדמיין שאתה בעולם אחר. פשוט נהדר. זה משהו שכל בן אדם צריך ללמוד להכין. אתה מכין את זה בדייט לבחורה, היא שלך לנצח. מצטרף אלינו השף ברק אהרוני, השף של המסעדה. קודם כל תודה שאירחת אותנו כאן. שמחה. מה זה אלנה בשבילך? אלנה זה אבולוציה. אבולוציה שהתחילה לפני 3 שנים כבר. כשהחלטתי שצריך לעשות פה שינוי שמתאים יותר לאופי שלי ולמי שאני ולמה שאני אוהב לאכול ולבשל. כן. וזה, ככה נוצרה אלנה בדמותי נקרא לזה ככה. בגדול הפילוסופיה שמנחה אותי כל הזמן זה דבר מאוד פשוט שנקרא honest food. להיות נאמן לאוכל ולהיות נאמן למוצרים ולהביא את הכי טוב שאפשר על הצלחת, ובלי יותר מדי התעסקות ובלי יותר מדי מניירות על הצלחת. המנה שאכלנו עכשיו, הטורטליני חצילים, כולם פה טעמו. הצלם טען שהוא רוצה ילדים מהמנה. מה ההשראה? זה מנה שאתם רוצים איתה כבר הרבה זמן? קודם כל אני מאוד מאוד אוהב פסטה. זה אחד. זה גם קומפורט כזה, זה כיף. והבצק מאוד מאוד, אני אוהב את הבצק. הבצק הוא בצק שהוא לא בצק פסטה רגיל. נכון. בצק שמורכב מקמח וריקוטה בלבד, אין שם שום דבר מעבר לזה. וחצילים, אתה יודע, אנחנו בארץ ישראל, מי לא אוהב חצילים? אז אנחנו שוב במטבח שלי, הולכים להכין את הטורטליני חצילים המהמם של מסעדת אלנה, ויש לנו כאן את כל הרכיבים כבר על השולחן. אז יש לנו זעתר, מלח, פלפל שחור, מרווה, אורגנו, פטרוזיליה, טימין, חציל, בצל, סלרי, גזר, גבינת פרמיז'ן, חמאה, גבינת שמנת, ריקוטה וקמח פסטה טיפו זרו, דאבל זירו, שהוא במיוחד מתאים לפסטות. אז דבר הראשון שאנחנו צריכים להכין בשביל הרוטב זה ציר הירקות. ציר מאוד מאוד פשוט להכין ומשדרג כל מנה. עכשיו, בצירי הירקות משתמשים בדרך כלל במה שנקרא מירפואה. זה השילוש הקדוש של המטבח הצרפתי, זה סלרי, גזר ובצל. כמובן שאפשר להוסיף כל דבר שרוצים, שורש סלרי, קולורבי, קישואים, מה שבא לכם, אבל זה היסודות. אנחנו חותכים את הסלרי לחתיכות גדולות, 3 מקלות סלרי, 3 גזרים, בצל אחד גדול לבן, אנחנו חותכים אותו לרבעים. זה המירפואה שלנו, יסודות, זה הכל. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף עשבי טיבול. אז עכשיו אנחנו מדברים על בוקי גרנין. זה הצרור תבלינים שמשתמשים בו במטבח צרפתי כדי להשאיר את הטעם של ציר. כאן אנחנו נשתמש בטימין, פטרוזיליה, קצת מרווה, ואנחנו נוסיף גם מאורגנו. אנחנו לוקחים את כל הירקות האלה, מכסים אותם במים 2 סנטימטר מעל, לא יותר, מביאים את זה לרתיחה ומבשלים על אש קטנה חצי שעה, 40 דקות, יש לנו אחלה ציר ירקות. הבצק של אלנה הוא מיוחד, הוא לא בצק פסטה רגיל, הוא עשוי מקמח ומריקוטה. אין בו ביצים, זה מה שנקרא בצק שלג, מאוד מאוד רך, כמות שווה של ריקוטה וקמח. תנסו לקחת ריקוטה איכותית, יבשה יחסית, בלי הרבה נוזלים, זה יהפוך את הבצק למאוד מושי ואנחנו לא רוצים את זה. אז אנחנו נשתמש עכשיו ב-200 גרם ריקוטה, ומוסיפים 200 גרם קמח לפסטה, ויש לנו את המסה הראשונה שלנו.
לפני שנתחיל ללוש את הבצק, אנחנו רוצים לערבב אותו לפני שהידיים שלנו לא יתלכלכו יותר מדי. אפשר לעשות את זה גם במערבל מזון. עד שנהיים לנו ממש גושים קטנים כאלה של בצק. בנקודה הזאת אנחנו יכולים להתחיל ללוש. תוך הקערה עדיין, לא צריך לעשות בלגן. לא כל הקמח ירצה להתחבר בהתחלה, אבל אנחנו לא נוותר לו, כי גם ככה זה הולך להיות בצק מאוד מאוד עדין. יהיה לנו קשה לעבוד איתו. אנחנו נצטרך לקרר אותו היטב לפני שנתחיל לעבוד איתו. אז אנחנו משתדלים שכל הקמח ייכנס לתוך העיסה הזאת לפני שאנחנו מעבירים את זה לקירור. הבצק שלי כבר מוכן. ואנחנו נעביר אותו או לקירור 3 שעות במקרר, או אם אנחנו ממהרים, חצי שעה בפריזר, זה גם אחלה. את הדבר הזה אנחנו נעשה מכוסה. אפילו בשקית סנדוויץ' אנחנו מכניסים את הבצק לתוך השקית, מוציאים את האוויר שלא יתייבש, מקפלים, וכל הדבר הזה שמים במקרר. אנחנו מגיעים לחציל. את החציל הזה אנחנו הולכים לשרוף על הגז. שימו לב שאתם קונים חציל שהוא מבריק, שהוא יפה. אנחנו לא רוצים חצילים גדולים מדי, כי אז יש להם הרבה מאוד גרעינים והרבה מאוד נוזלים וזה לא טעים. מעבירים את זה לגז, נותנים לבשר להתרכך. הריחות כבר יגידו לכם מתי זה מוכן. להדליק אש הכי גבוהה, אנחנו לא צריכים לפחד, זה טוב שזה יישרף, אנחנו רוצים את הטעם של השרוף. תן לו לרוץ. כל כמה דקות אנחנו הולכים להפוך את החציל, לוודא שהוא לא שרוף מדי, ולהמשיך לבשל אותו עד שהוא יהיה רך בכל החלקים שלו. אנחנו עובדים כאן במקביל, אנחנו עובדים מהר, ואנחנו צריכים לגרד פרמיז'ן לתוך המילוי. אז אנחנו, בגלל שזה מילוי, אנחנו מגרדים על הכי קטן, כדי שיהיה קל אחר כך לאבד את זה בתוך המילוי. אגב, את החלק הקשה של הפרמיז'ן, אתם יכולים בקלות לקחת ולשים בצירים, לשים בתבשילים, הוא מתרכך והוא מוציא את כל הטעמים שלו, והוא ממש טעים. ואני בינתיים אוכל אותו. אנחנו יודעים שהחציל מוכן כשהוא רך, כמו שהחציל הזה. אנחנו נחצה את החציל באמצע, נפתח אותו כמו פרפר יפה, ושוב לעוד רבע, כדי שיהיה לנו קל יותר להוציא את הבשר של החציל. כאן אנחנו פשוט בזהירות, זה חם, מוציאים את הבשר, מגרדים אותו מהקליפה. אמרנו, אנחנו לא מאוד זהירים, לא אכפת לנו שקצת מהקליפה תיכנס, אנחנו תכף אפילו נכניס חלק ממנה במיוחד. זה ייתן עוד יותר את הטעם המעושן שאנחנו רוצים אותו, אנחנו רוצים את הטעם המעושן הזה. זה מה שאלנה משתמשים כדי להביא את הטעם הזה. ויש לנו את בשר החצילים שלנו. לתוך זה אנחנו מוסיפים חתיכה לא מאוד גדולה של קליפת חציל. ולא סיימנו, אנחנו רוצים להוציא את הנוזלים של החצילים, כי הם מאוד מאוד מרירים ואנחנו לא רוצים אותם בתוך המילוי שלנו. אז אנחנו לוקחים את בשר החצילים והקליפה, ואנחנו מוסיפים טיפונת מלח, מערבבים. המלח יעזור לנו להגיר את הנוזלים מבשר החצילים, ואנחנו עם מסננת מעל בול יותר גדול מעבירים את הבשר. אנחנו דוחפים את הבשר, ממש מוציאים את כל הנוזלים. אנחנו לא רוצים לדחוף יותר מדי חזק, כי אז הבשר יעבור דרך המסננת ויהיה לנו פירה חציל. אפשר לראות כמה מים הם הגירו. יש לנו כאן 80 גרם בשר חצילים מחציל אחד. אנחנו מוסיפים לזה 80 גרם פרמיז'ן, 100 גרם גבינת שמנת, ועוד 100 גרם גבינת ריקוטה. מתכונים זה המלצה. אתם אוהבים יותר פרמיז'ן, שימו יותר פרמיז'ן. אתם אוהבים יותר שמנת, שימו יותר שמנת. אתם רוצים רק חצילים, תעשו רק חצילים. מה שאתם אוהבים זה מה שיהיה במטבח שלכם. אנחנו מוסיפים את הגבינות שלנו לתוך הדבר היפה הזה, שעוד רגע הולך להיות מאוד טעים. ונותנים כמה בליצים. אחרי הבליצים אנחנו יכולים לעבור חשוב מאוד, תמיד לטעום. מעולה. חסר לי טיפונת מלח, וגם אני אוסיף עוד גבינת שמנת. זה לא דיאטטי המתכון הזה. מה שאנחנו צריכים עכשיו זה שקית זילוף. מכניסים את הראש בתוך השקית, ואת השקית אנחנו מכניסים לתוך כוס גבוהה. מקלים ככה יפה תוך הכוס, שלנו נוח להעביר את המסה פנימה, ובעזרת כף אנחנו פשוט מעבירים את המסה. את הדבר הזה אנחנו מכניסים לקירור עד שנתחיל לעבוד עם הפסטה. הציר שלנו יתבשל 40 דקות, הוא מוכן, אני הולך להוריד אותו מהגז, ואז אני הולך לסנן אותו כדי שלא יישארו לנו חתיכות בפנים. אפשר לראות את הנוזל, זהוב, יפה, חלק. אנחנו ניתן לו לנזול ולהתקרר. הבצק שלנו קר, הוא מוכן לעבודה, אנחנו נחצה אותו כי יהיה מאוד קשה לעבוד עם כל המסה בבת אחת.
כדור, טניס, פינג פונג. לא מבין בספורט. אנחנו נעבוד על משטח מקומח, לא הרבה. הוא נלוש אותו קצת רק כדי להחזיר לו את האלסטיות, לא יותר מדי, אנחנו לא רוצים לחמם אותו. זה משהו שאנחנו ממש לא רוצים לעשות, כי אז יהיה לנו מאוד מאוד קשה לעבוד איתו. מעבירים למכונה, אל תדאגו, כמה פעמים ראשונות אף פעם לא מוצלחות, עד שהבצק מתרגל למכונה. אנחנו נעשה את זה כמה פעמים. קיפול, הכנסה. עכשיו שהבצק קצת נרגע, אנחנו נקמח אותו, שלא ידבק לנו, שתי הצדדים, ונעביר לדרגה 2. דרגה 4, נקמח אותו שוב פעם. הדרגה הסופית שאנחנו רוצים להגיע אליה זה 6. כל מכונת פסטה זה שונה, אבל אנחנו לא רוצים דק מדי, אנחנו רוצים שיהיה לנו נוח לעבוד איתו, ושהוא יהיה עדין וטעים. הבצק שלנו מוכן. קורצים עיגולים עבור הטורטליני, ויש לנו 4 דיסקיות יפהפיות שתכף יהפכו להיות טורטליני. במנה של אלנה יש 8 טורטליני, אז אנחנו צריכים רק קצת בצק. אנחנו לא מפחדים להכניס את הבצק שהשתמשנו לתוך הבצק החדש, הם יתערבבו, זה יהיה בסדר גמור. מה שכן, חשוב ללוש היטב, כדי שיהיה לנו מסה אחידה של בצק. כדי שהדיסקיות לא יתייבשו, אנחנו נכסה אותם בינתיים בנייר אפייה, ונמשיך לעבוד על הבצק. טוב, הדיסקיות שלנו מוכנות, עכשיו אנחנו רק צריכים לזלף את המילוי ולהדביק אותם בצורת טורטליני. ניקח כמות לא גדולה, מזלפים את המסה לתוך הטורטליני. יש לנו כאן צלוחית קטנה עם מים, אנחנו משתמשים באצבע שלנו כדי להרטיב טיפה את דפנות הפסטה, כדי שהם ידבקו טוב יותר. אנחנו רוצים לעבוד מהר, כי הבצק הזה כשהוא מתחמם מאוד מאוד לא קל לעבוד איתו. ועכשיו לקיפולים של הטורטליני. לוקחים את הדיסקית, מקפלים את המילוי בתוך הגבולות של הפסטה. אם בורח קצת לא נורא, פשוט לדאוג שלא יהיה עוד נזילות. אנחנו מקפלים אחד מעל השני, וטורטליני. טורטליני שלנו מוכנים, אנחנו נשאיר אותם להתייבש קצת, ואנחנו עוברים לרוטב. אנחנו מרתיחים את הציר שלנו, אנחנו הולכים לבשל את הפסטה בתוכו. בשביל זה אנחנו צריכים להמליח אותו, כי מבשלים פסטה במים מלוחים. אנחנו לא רוצים יותר מדי, כי אנחנו הולכים להשתמש בזה גם לרוטב, אנחנו רוצים להיות מסוגלים לשלוט. אנחנו מדליקים גם מחבת, אש גבוהה, ומוסיפים לא פחות מ-100 גרם חמה. אני יודע, משמין, לא נורא, יהיה טעים. אנחנו נותנים לה להינמס, ומוסיפים עלי אורגנו למחבת. כשהחמה כמעט נמסה, מתחילים להכניס את הטורטליני למים. אנחנו רק מרקידים קצת את הסיר כדי שהטורטליני לא ידבקו לתחתית, ונותנים להם להתבשל בציר כמה דקות, לא יותר. שימו לב שהחמה לא נשרפת. אם היא מתחילה להשכים, אנחנו מורידים את האש. כשאנחנו מרימים את הטורטליני, אין לנו שום בעיה שיגיע נוזל לרוטב. להפך, אנחנו רוצים את זה, אנחנו אפילו נוסיף עוד קצת. הטורטליני שלנו מוכנים, אנחנו מעבירים אותם מיד למחבת. עם המים, עם הציר יותר נכון, אנחנו רוצים שהנוזל יגיע, אנחנו רוצים לעשות מה שנקרא אמולסיה, עירוב של שומן ונוזל, זה בעצם הבסיס של הרוטב שלנו. לוקח עוד ציר. עכשיו מה שאני צריך לעשות זה רק לתת לחמאה ולנוזל להתערבב. אתם רואים שנוצר הצבע הצהוב הזה, זה אומר שהרוטב שלנו מייצר את האמולסיה שאנחנו רוצים. ברוטב חמאה אנחנו לא רוצים לעבוד בחום גבוה מדי, כי אז החמאה תפרק מהרוטב, ואת זה אנחנו לא רוצים. הרוטב מוכן, יצטמצם מספיק. טאצ' סופי, קצת זעתר, אולי נגיעה של פלפל שחור. הגיע הזמן לטעום. נראה לי שזה החלק הכי טוב בתוכנית יוטיוב לבישול. וואו, זה טעים. תכינו את זה לחברה שלכם, תכינו את זה לאבא שלכם, תכינו את זה למישהו, הוא יאהב אתכם לנצח. זה רך, זה מטובל, זה קרמי,
זה כל מה שאתה רוצה מאוכל, זה כל מה שאתה רוצה מהחיים. השילוב טעמים הוא נפלא, הוא נכון, הוא מדויק, הבצק הוא רך, המילוי קרמי וכיפי וכל מה שאוכל צריך להיות. וכל מה שנשאר זה רק ליהנות. רק ליהנות מהביס הזה עם האנשים שאתה אוהב. אם אהבתם את הפרק הזה, אני ממש אשמח, תנו לי לייק, תעשו תגובה, תעקבו אחריי בפייסבוק וביוטיוב, ונתראה בפרק הבא.